היי, אני מיכל, אימא לדנה בת 7 ותומר בן 9. עד לפני שנה, כמו כל אימא, גם אותי העסיקה השאלה, מה עושים עם הילדים בחופש הגדול? האופציה להישאר חודשיים בבית לא באה בחשבון, וכמובן רציתי שילדיי יפיקו את המיטב מהחופש. וכך אחרי הרבה לבטים, ברורים וחיפושים, נתקלתי במודעה של בראש חושב, שגם העבירו שיעורי תל"ן וכמה סדנאות בבית הספר במהלך השנה. מתחקיר קצר שעשיתי, הבנתי שהם מציעים את כל מה שחיפשתי לילדיי. קייטנה חווייתית עם מגוון פעילויות מעשירות, צוות בוגרי תחום החינוך, פיתוח חשיבה ויצירתיות, חוגי שחמט, מדעים, קולנוע, אנימציה, עיתונות, בישול, משחקי חשיבה ואפילו קסמים. ונוסף לכל, יש גם קייטנה חווייתית בשילוב הכנה לכיתה א', שהייתה האופציה המושלמת לדנה, שאז הייתה ממש רגע לפני הכניסה לבית הספר. והתוצאה, דנה השאירה את הידע ועלתה בביטחון והתלהבות לכיתה א', וגם סיימה את השנה בהצטיינות. ותומר גילה עולם עשיר ומגוון בשלל תחומים, במיוחד השחמט, שאותו המשיך לפתח במהלך השנה בחוג של בראש חושב. ואני ראיתי שילדיי נהנים, מתעצמים, מתפתחים, והביטחון העצמי שלהם משתפר. אז הקיץ הזה אני לא מתלבטת, והילדים כבר נרגשים. הרשמו גם אתם.